העדויות ברשת מצביעות על כך שהרעיון להכין עוגה בתוך הציץ נולד סביב יום האם לפני כעשור. ואכן, אין מתנה מושלמת יותר לאימא. עוגת שוקולד עשירה במסווה של הציץ פרחים צבעוני. בהחלט שווה לזרוע את הזרעים על מנת ליהנות מהעוגה המרשימה הזאת. אנחנו הולכים ללמוד איך להכין עוגה בעיצוב של הציץ. ואני חייבת להגיד שאת העוגה הזאת הצבתי בפעם הראשונה ליום ההולדת של אימא שלי. הגיע אליה שליח עם הציץ, מה שבכלל בלבל את האנשים, והיה קשה להם להאמין שזאת בעצם עוגה. אנחנו נאפה עוגה ממש בתוך הציץ, הציץ טרקוטה שאפשר למצוא בכל המשתלות. אני ארפד אותה בנייר אפייה, מה שיגרום לי אחר כך פשוט להוציא בקלות את העוגה מתוך הציץ. אני מקלפת את הנייר אפייה, אנחנו יכולים בעיקרון לאפות עוגה עגולה ולהתחיל לגלף אותה לצורה של הציץ, אבל ברגע שאנחנו אופים בתוך הכלי עצמו, זה ממש מקל לנו על החיים, הכל יוצא לנו בדיוק בצורה הרצויה. מה שאנחנו רק צריכים לעשות זה פשוט ליישר את החלק של המאפינס הזה שעלה, ובאמת להחזיר אותו לצורה של הציץ. אחרי שסיימתי ליישר את העוגה, השלב הבא שלי זה לצפות את העוגה בגנש שוקולד. מה זה גנש? גנש, שוקולד ושמנת שמומסים ביחד. אני ממש אצפה את זה בצורה אחידה, כדי שאני אוכל אחר כך להדביק עליו את הבצק. ככה נראה את העוגה שלנו אחרי שציפינו אותה בגנש, ואני עוברת עכשיו לציפוי של הבצק סוכר. אני משתמשת בבצק סוכר לבן, מתחילה עם בצק סוכר לבן, מעט אבקת סוכר, ומתחילה ללוש. לבצק סוכר הלבן שלי אני רוצה להוסיף צבע חום, נשתמש בבצק, חתיכה קטנה, ונאחד הכל ביחד. בשלב שהבצק שלי הגיע להיות צבוע בצורה אחידה, אני מתחילה לרדד אותו. מה שחשוב לי שהבצק ממש יהיה גדול כדי שאני אניח אותו על העוגה, לא יהיו לי פתאום חורים בגובה. ואני ממש חייבת שזה יסתיר לי את כל העוגה. על כן הוא צריך להיות גדול. אני יכולה להשתמש במחליק וקצת להחליק את הבצק לפני שאנחנו הולכים להניח אותו על גבי העוגה. זה שלב שאם יש לכם תכשיטים וטבעות, הגיע הזמן להוריד אותם. ויש שתי אפשרויות לכסות את הבצק על גבי העוגה. אחת היא פשוט על גבי המערוך, להיעזר במערוך ולהניח על העוגה, ואני אישית אוהבת לעבוד עם הידיים, אבל צריך לעבוד בצורה מאוד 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 עדינה, שלא יעשה לנו סימנים על גבי הבצק. אנחנו נתחיל קודם כל להחליק את החלק העליון ולהוציא אם יש אוויר. נוודא ממש שאין לנו אוויר בפנים. ולאט לאט נתחיל לרדת כלפי מטה. אם הבצק שלי ארוך מדי, אני ממש יכולה לעבור עם המספריים ולהוריד, כדי שבינתיים הוא לא ימשוך לי עם הכובד את כל הבצק למטה. את שאריות הבצק מומלץ מאוד שתשמרו בתוך שקית ניילון. הבצק ברגע שהוא במגע עם האוויר, הוא פשוט מתייבש ומתקשה. אני פשוט פותחת את הבצק ומצמידה. פותחת את הכפל שלי ולאט לאט מצמידה.
אני עובדת רק עם כריות כף היד. לא לעבוד עם האצבעות, זה פשוט משאיר סימנים על הבצק. ובעזרת גלגלת פיצה, אני מורידה קודם כל שאריות במרחק. ועם המחליק שלי, אני בעדינות עוברת על הבצק ומחליקה אותו. עכשיו נעבור ממש לחיתוך צמוד מסביב לעוגה. נעבור עכשיו לעשות את החלק התחתון שייתן תחושה שהציץ יושב בתוך הצלחת. והפעם אני מתחילה מנחש. ומה שאני עושה עכשיו, יש לי אפשרות או עם המערוך לבוא וללחוץ באלכסון בזווית, או גם להיעזר במחליק שלי. זה פשוט להחליק רק צד אחד. אם יש צורך ליישר את זה מעט כדי שיהיה אחיד, אנחנו פשוט ניישר. נוריד את הקצוות, ואנחנו הולכים להדביק את זה מסביב להציץ. אנחנו נעבור עכשיו לחלק העליון של הציץ. ושוב, גם כאן אנחנו מתחילים מנחש, רק שהפעם אנחנו נרדד אותו. אני מפזרת פס של בצק סוכר. אני לוקחת הנחש על הפס של האבקת סוכר, ומהמרכז שלו אני מתחילה לפתוח אותו לצדדים. ואני עוברת לגלגלת. הגלגלת אפשר למצוא בכל החנויות המתמחות. כלי מאוד שימושי בעבודה עם בצק סוכר, כדי שתמיד ייצאו לנו פסים אחידים ובעובי אחיד. אני פשוט מתחילה לעבור עם הגלגלת על הבצק שלי. ככה אני יודעת שבוודאות הפס שלי ישר. נוריד את השאריות, ואנחנו הולכים להדביק אותו בחלק העליון של העוגה. גם כאן אנחנו נשים מים בעדינות. ועכשיו טריק נחמד. במקום להתחיל להסתבך ולהחזיק וזה נופל, מה שכדאי לעשות זה לגלגל בעדינות את הבצק. בעדינות בעדינות, לא ללחוץ, לא לעוות את הצורה. עכשיו הרבה יותר קל לי להדביק. מגלגלת את השבלול שלי על הדבק מים ששמתי. ושארית נגזור. כבר אפשר לראות שזה מקבל צורה של הציץ, ואנחנו הולכים לתת עכשיו את האופי של הציץ באמצעות האיירברש שלנו. אני שמה את הצבע בתוך העט שלי. נתחיל באומנות. יש לנו הציץ. בואו נעבור להכין את הפרחים. אז אנחנו עוברים לפרח שלנו, ואני אראה לכם תהליך מקוצר לפרח. ייבשתי לי חצי כדור של בצק. הנחתי את זה יום קודם לייבש על איזשהו משהו שתמצאו בבית שלכם שיוצר כדור. שמתי ונתתי לזה ייבוש. אני עוברת לפרח עצמו. אני לוקחת את הבצק שלי.
אפשר גם לשחק עם הגוונים של הצבעים ולהבעיר אותו עם מעט לבן. ונתחיל לרדד את הבצק. אני רוצה שהבצק שלי יהיה דק, כמה שאפשר. ובעזרת חותכן ותבנית סיליקון, אני הולכת ליצור פרחים פרחים קטנים. חותכן, מעבירה לתבנית סיליקון, לחיצה קטנה. טלאם! בעזרת מים, אני הולכת להדביק את כל הפרחים הקטנים שלי, אחד צמוד לשני. אנחנו פשוט נמלא את כל הכדור שלנו, אבל אני הכנתי אחד כזה כבר מראש. ותראו איזה מהמם זה יוצא. אנחנו נניח את זה על גבי העוגה שלי. את העלים אנחנו הולכים להכין בגדול באותה הטכניקה. חותכן. בתוך תבנית סיליקון של טקסטורה. והיא ממש בא לי שהוא יראה אמיתי. קצת אבקת איבוק. ואנחנו פשוט מדביקים עם מים. העוגה שלנו מוכנה, ואפשר לשמור אותה או בחוץ או להכניס אותה למקרר, בגלל שהשתמשנו בבצק שהייחוד שלו שאפשר להכניס אותו למקרר והוא לא סופג לחוץ. אני מקווה שנתתי לכם קצת השראה ותלכו להפתיע גם את האימהות שלכם. האנשים יקטפו את הפרחים ואתם תקטפו את המחמאות. ערוץ האוכל, היכנסו לאתר goodist.tv.